בוקר טוב, אנחנו בחדר החדשות של i24 News מנמל יפו, עם כל הכותרות ועדכונים של היום הזה. אנחנו רוצים להתחיל בביקור ראש הממשלה נתניהו בוושינגטון לקראת הנאום שלו הערב בקונגרס. מצטרף אלינו עכשיו שליחנו לוושינגטון, גיא עזריאל. גיא, לאחר הדיווחים הסותרים אתמול, תעשה לנו סדר בלוח הזמנים. ספר לנו מתי נתניהו ייפגש עם הנשיא ביידן, מתי עם טראמפ. כן, כאוס שלם היום אחרי ההודעה המקורית של הנשיא טראמפ לגבי הפגישה שלו עם נתניהו. במקור תוכננה ליום רביעי, אחר כך ליום חמישי, ובסופו של דבר ההודעה של טראמפ שנתניהו ביקש ממנו לקיים את הפגישה הזו ביום שישי. אבל אם לעשות סדר בדברים, מחר שעון וושינגטון, או היום עבורכם שם בישראל, הנאום של נתניהו בקונגרס, באמת השיא של הביקור. זה הסיבה שבגללה הוא הגיע לוושינגטון מלכתחילה, נאום בפני שני בתי הקונגרס. נתניהו היום מדווח לנו מעט על מה מתוכנן בנאום הזה, ידבר על צדקת דרכה של ישראל, על המלחמה בחמאס, על גבורת לוחמנו, הוא אומר, ובעיקר התייחס לאיום האיראני, איום על ישראל, איום על ארצות הברית, איום על כל בעלות בריתה באזור, ונתניהו צפוי להציג שם את מה שהוא מכנה אמצעי חדש או דרך חדשה להילחם באיום האיראני הזה. בהמשך ביום חמישי פגישות עם הנשיא ביידן, ולאחר מכן כאמור פגישה עם דונלד טראמפ. עוד היום נתניהו נפגש עם הקהילה היהודית כאן בוושינגטון, נפגש עם הקהילה האבנגליסטית, בהחלט שתי הקהילות התומכות ביותר בנתניהו בימים האלה, ובהחלט אם יש כאלה אז בוודאי הוא שמח להיפגש עימן. אבל תודה גיא. נטלי האווט, כתבת דסק החוץ שלנו, כאמור נתניהו ייפגש מחר עם ביידן. מה המסרים שנשיא ארצות הברית צפוי להעביר לו? אני חושבת בראש ובראשונה ביידן צפוי לדבר עם נתניהו על הגעה לעסקת חטופים כמה שיותר מהר, עסקה שתכלול החזרה של כל החטופים, הכנסת סיוע הומניטרי, ובעצם לגשת למצב שבו יש שלום שהוא מתמשך. עכשיו הדבר השני, ואני חושבת שיהיה אפילו הדבר המרכזי בפגישה ביניהם, יהיה בעצם לבנות תוכנית ליום שאחרי. זה נושא שנתניהו לא מרבה לדבר עליו הרבה, אבל אני חושבת שביידן מאוד מאוד חשוב לו להגיע לתוכנית ישימה. עכשיו אנחנו רואים דיווחים שביום חמישי האחרון גורמים אמריקאים, ישראלים ומאיחוד האמירויות דיברו בעצם על תוכנית היום שאחרי, וגם עם הדיווחים של הסכם היסטורי בין חמאס לפתח, אני חושבת שלביידן יהיה חשוב לסיים בעצם את הכהונה שלו עם תוכנית כזו, תוכנית שהיא ברת השגה. עכשיו גם עוד משהו חשוב, אני חושבת שביידן גם ידבר בעצם על הממשיכה שלו, על קמאלה האריס ועל התוכניות שלה בעצם והמחויבות שלה לעמוד לצד ישראל. כפי שאנחנו יודעים, קמאלה לא תהיה בנאום של נתניהו, אבל היא כן צפויה לדבר איתו. אז אם אנחנו כבר מדברים על המועמדים, הוא עומד גם להיפגש עם טראמפ, מה את חושבת שיהיה שם בשיחה הזו? זה אותו קו של מסרים? אני חושבת שטראמפ הוא מאוד לא צפוי. הוא יכול באותו רגע להחליט שהוא משנה כיוון ולהגיד בעצם משהו שאנחנו לא מצפים אליו. אבל אני חושבת שמה שטראמפ בעצם יגיד ומה שטראמפ אומר בחודשים האחרונים מאז פרוץ המלחמה, זה שבתקופה שלו לא היה מלחמות במזרח התיכון, והוא בעצם משיג את השקט הזה על ידי עוצמה. אז אני חושבת שזה המסר שהוא בעצם מחדד וידגיש, שבכהונה שלו, אם תהיה, הוא בעצם יחזיר את השקט במזרח התיכון דרך עוצמה. תודה רבה נטלי, אנחנו עוד נבין את זה בהמשך. מכתבים מסתוריים נשלחים בימים האחרונים לקציני משטרה בכירים ומסעירים את צמרת המשטרה. כתבתנו לי היש, מה עומד מאחורי זה? כן, מעטפות מסתוריות שנשלחות בימים האחרונים ובפרט ביממה האחרונה לבכירים במשטרה, ביניהם גם לא מעט קצינים בכירים. בתוך המעטפות הללו הזמנה מפוברקת לתערוכה. השם שמושמץ בתוך ההזמנה הזאת הוא לא אחר מאשר סגן ניצב רועי פולק, מפקד תחנת חדרה. על פניו לכאורה הזמנה לתערוכה ייחודית שמשלבת בין היותו קצין מובחר לעבודה היומיומית שלו לבין היחסים שלו עם המפקדים שלו, עם הקצינות והשוטרות בכלל במחוז חוף. ויש כמה מסרים מוטמנים בתוך ההזמנה הזאת, בין היתר מי שחתום על ההזמנה הוא מפקד המחוז ניצב דני לוי, מי שהתערוכה הזאת תתקיים בנוכחותו זה השר איתמר בן גביר, ויש גם תאריך אחד מאוד ספציפי שמצוין שם, ה-11 ביולי 2023, שאנחנו יודעים שבתאריך הזה בדיוק
בדיוק לפני שנה היה יום שיבוש מאוד דרמטי שבא כתוצאה מאישור ביטול עילת הסבירות שעברה אז בקריאה ראשונה, ואין ספק שיש כאן איזשהו ניסיון לרמוז. אנחנו יודעים שמפקד... תודה לי. המשחקים האולימפיים יוצאים היום לדרך, כאשר גם נבחרת ישראל בכדורגל תעלה על המגרש. אנחנו רוצים לקפוץ לפריז, לשליחנו אסי ממן. שלום אסי. בוקר טוב לכם מפריז, השמש כאן מאחורינו כבר מתחילה לעלות, יום חדש מתחיל, וזהו יום התחרות הראשון של המשלחת הישראלית במשחקים האולימפיים כאן בפריז, כשהנבחרת הראשונה שתעלה לשחק היא נבחרת הכדורגל, היא תפגוש את נבחרת מאלי מאוחר יותר הערב. יש התרגשות גדולה במהלך הימים האחרונים מההופעה הזו של הנבחרת הזו שמגיעה לראשונה אחרי 48 שנה אל המשחקים האולימפיים, חוזרת למעשה למשחקים האולימפיים, ובשעות האחרונות, בימים האחרונים, עסקו בעיקר בדבר אחד: האם המגן השמאלי רוי רביבו יכול לשחק או לא יכול לשחק. פיפ"א טוענת שהוא לא יכול לשחק בשני המשחקים הראשונים מתוך ה3-6 בשלב הבתים, מה שפוגע מאוד בנבחרת של גיא לוזון. אבל ההתאחדות לכדורגל ממש ביממה האחרונה מגישה פנייה, בקשה לקאס, כדי שבכל זאת הוא יוכל לעלות על הדשא, ואת זה אנחנו נדע ממש בשעות שלקראת המשחק. אז כן, יש התרגשות גדולה, מתחילים את המשחקים האולימפיים באופן רשמי, וזה קורה הלילה. תודה רבה ובהצלחה. זהו, סיימנו למהדורה זו. אנחנו ממשיכים בעדכונים כאן מנמל יפו לאורך כל היום. תודה רבה, והמשך יום נעים ושקט.